פרשת יתרו, עליית כהן. וישמע יתרו כהן מדיין, חותן משה את כל אשר עשה אלוהים למשה ולישראל עמו, כי הוציא אדוני את ישראל ממצרים. ויקח יתרו חותן משה את ציפור האשת משה אחר שילוחיה ואת שנבניה, אשר שם האחד גרשום, כי אמר גר הייתי בארץ נוכריה, ושם האחד אליעזר, כי אלוהי אבי בעזרי ויצילני מחרף פרעה. עד כאן עליית כהן, ועכשיו מתחילים את עליית לוי. ויבוא יתרו חותן משה ובניו ואשתו אל משה אל המדבר אשר הוא חונה שם הר האלוהים, ויאמר אל משה אני חודך יתרו בא אליך ואשתך ושני בניה עמם. ויצא משה לקראת חותנו וישתחו וישקלו וישאלו איש לרעהו לשלום ויבואו אהלה. ויספר משה לחותנו את כל אשר עשה אדוני לפרעה ולמצרים על אודות ישראל, את כל התלאה אשר מצאתם בדרך ויצילם אדוני. עד כאן עליית לוי, עכשיו מתחילים את עליית ישראל. וייחד יתרו על כל הטובה אשר עשה אדוני לישראל אשר הצילו מיד מצרים. ויאמר יתרו ברוך אדוני אשר הציל אתכם מיד מצרים ומיד פרעה אשר הציל את העם מתחת יד מצרים. עתה ידעתי כי גדול אדוני מכל האלוהים, כי בדבר אשר זדו עליהם. ויקח יתרו חותן משה עולה וזבחים לאלוהים, ויבוא אהרון וכל זקני ישראל לאכול לחם עם חותן משה לפני האלוהים.